שלום לכם קהילת ביקורים היקרה, לכבוד העלאת האתר החדש שלנו, בית הספר ביקורים יוצא בסדרת פודקאסטים אשר תכניס אתכם לעולמו של בית הספר. והיום בפרק הראשון שלנו אנחנו נארח אורחת מיוחדת במינה. נארח את עדי אלטשולר, יזמית חברתית, מייסדת בתי הספר המכילים, מייסדת תנועת הנוער כנפיים של קרמבו ופרויקט זיכרון בסלון. שלום לך עדי, ברוכה הבאה לתוכניתנו, מה שלומך? בסדר, מאור, תודה רבה, אני מאוד שמחה להיות. אז קודם כל, תודה רבה שהסכמת להשתתף בתוכנית שלנו. אז רציתי ככה להתחלה, רציתי שתספרי לנו קצת על עצמך, ואחרי זה, אם את יכולה, איך בכלל הגעת לתחום היזמות? אז אני עדי, אשתו של נדב, בת של אריס ודורית, אימא של עברי, דוד ויולי, גרה בתל אביב עד לאוגוסט הקרוב, ואז עוברת להוד השרון. אז אני אומנם פיזית לא אזור הרישום של ביקורים, אבל אני מרגישה מאוד כזה קצת חלק מהקהילה, בגלל שאני מכאן. זהו, לספר מה? לספר... איך בעצם התחלת בעצם לתחום היזמות החברתית? אז אני חושבת שזה כמובן התחיל כשהייתי נערה בת 16 עם כנפיים של קרמבו, שם זה התחיל. אלה כנפיים של קרמבו, הקמתי את התנועה אחרי שבעצם כמה שנים לפני כן התחלתי להיות חונכת בעמותת אילן, וחנכתי ילד עם צרכים מיוחדים בשם כפיר, קובי, זיכרונו לברכה, שהיה לו שיתוק מוחין, ילד מהמם וחמוד ומצחיק וחכם ורגיש ומרגש. ובעצם דרך המפגש עם כפיר והמשפחה המדהימה שלו, נחשפתי לכל העולם הזה. ועם השנים ראיתי שהאתגר הכי גדול זה האתגר של החברתי, וכשהייתי בת 16 הצטרפתי לליד, לארגון לפיתוח מנהיגות צעירה, ואמרו לי לחשוב על איזשהו פרויקט שאני רוצה לעשות, וזה היה הפרויקט שלי בעצם, להקים תנועת נוער לילדים עם ובלי צרכים מיוחדים. אז שם זה כמובן התחיל לפני 21 שנה, ואני חושבת שכנפיים של קרמבו גידלה גם אותי. זאת אומרת, זה היה ילד שלי, אבל זה גם זה גידל אותי באותה מידה, ושמה זו הייתה חוויית מציאות הראשונה שלי עם זה שאפשר לשנות מציאות. זאת אומרת שזה משהו שאפשר לעשות, שהפערים בחוץ לא חייבים להישאר, שאפשר לייצר מציאות אחרת. ומאז אני חושבת שתמיד המוח שלי היה חושב ככה, זאת אומרת, תמיד המוח שלי כמו מסתכל על מצב, על משהו קורה, על המציאות, וישר ככה אני טסה עם רעיונות ופתרונות לגשר על מה שאני רואה מול העיניים, וכל פעם זה קיבל צורה אחרת לאורך השנים. כן. אני חושב שהפרויקט של כנפיים של קרמבו היה, שאני הייתי נער, ומאוד רצינו, אני גר בחולון, ומאוד רצינו שיהיה תנועת נוער שהיא משלבת. יש לי בן דוד שמתמודד עם שיתוק מוחין, ותמיד שאני ראיתי אותו, מסתובב איתו בגינות, היה את המבטים, הסתכלו עליו קצת בצד אחר, ותמיד אני הייתי בתנועת נוער עירונית בחולון, ותמיד אמרתי, אני רוצה שהוא יהיה. ואז היה את כנפיים של קרמבו, ואז הוא עם השנים גם, הוא חניך בכנפיים של קרמבו, וזה מדהים. איזה כיף. כן, סניף חולון הוא תמיד היה כזה אימפריה. זה מדהים. שמחה לשמוע.
אחרי שעזבת בעצם את כנפיים של קרמבו, נכון. עברת בעצם להקים את בתי הספר המכילים נכון. בישראל, ורציתי לשאול אותך, למה את חושבת שיש חשיבות לבתי ספר מכילים בארץ? אז באמת אחרי כנפיים של קרמבו, אני חושבת שגם זה היה במקביל גם להקמה של זיכרון בסלון. הבנתי ש... שסיימתי את התפקיד שלי בכנפיים של קרמבו, אבל לא סיימתי את המשימה מבחינתי. ושאין דרך להשפיע באמת על החברה שלנו, ולדאוג לעתיד של המדינה שלנו, בלי חינוך. זה הדבר הכי חשוב. זה הדבר שיבטיח דמוקרטיה, זה הדבר שיבטיח מי שנהיה, זה מעצב את מי שאנחנו. חינוך זה באמת הכל, זה באמת באמת הכל, ואני מאמינה בחינוך הציבורי, ואני חושבת שצריך לחזק אותו. יש לי בעיה עם הפרטה של למערכות פרטיות, והפערים שזה מייצר, והמשמעות של הדבר. אז היה לי ברור שאני אעשה את זה בחינוך הפורמלי ובמערכת החינוך הציבורית, ויצאתי במסע של שנה והסתובבתי בעולם בכל מיני מקומות, חיפשתי כל מיני מודלים, חיפשתי כל מיני כיוונים, ואז הגעתי לסיפור של החינוך המכיל, של ה-Inclusive Education, והרגשתי שזו פשוט התשובה הכי טובה שראיתי. הסיפור מבחינתי הוא ממש לא היה עם ובלי צרכים מיוחדים. באמת אין ילד שהוא לא מיוחד, ואין ילד שאין לו צרכים ייחודיים, ומבחינתי המשימה של החינוך המכיל, זה חינוך שבאמת רואה במגוון ובשונות נכס, גם המגוון והשונות בין אנשים, אבל גם המגוון בתוך האדם. אתה מאור מלא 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 דברים. אתה התעסקת בביטוח, והיום אתה היית מחנך עמית, ועכשיו אתה הולך להיות מחנך מוביל, וחוץ מהדברים של הקריירה שלך, אני מגלה שאתה דוד יקר לבן דוד שלך, ואתה מחולון, וגדלת ככה, ועשית ככה, ומיליון דברים שאני לא יודעת עליך, אתה מיליון דברים. וגם אני. אז ההכלה מתחילה בלראות את המגוון שבאדם, ולראות במגוון שלו נכס, ולראות בשונות נכס, וממשיכה בלראות איך כל אחד יכול להביא את עצמו במלואו. איך אתה מאור, שעכשיו יצרת את האתר הזה, ואתה מרים את הפודקאסט הזה, איך אתה מביא עוד מהכוחות שיש במאור לטובת, במקרה הזה, הבית ספר הזה, ותראה איזה אדיר. ואני חושבת שזה הכלה. הכלה זה חברה שיש בה מקום לכולם להיות הם במלואם, ושהשונות היא נכס. וזה בעיניי התשובה הכי טובה שיכולה להיות לחינוך עבור כל ילד וילדה. כזה שרואה אותם במלואם, שיתאים את עצמו אליהם, יאפשר להם להיות הם, ולגדל בהם את ההסתכלות, מלאת האמפתיה והחמלה לעצמם ולאחרים. מבלי להתפשר על מצוינות, על לקחת אותם הכי רחוק, ביחס לעצמם. ובשבילי הדבר הזה זה משימת חיים, כי אני חושבת שזה החינוך שהילדים והילדות שלנו ראויים לו. זה החינוך שאני רוצה בשביל הילדים שלי. וביקורים וחמשת בתי הספר המכילים שפתחנו, היום אנחנו 31 בתי ספר וגנים מכילים, ויש בית ספר חרדי מכיל, ויש גנים מכילים בבית ג'אן, ויש בית ספר מכיל בגוש עציון, ויש אותנו על קפלן ביקורים, ויש במזרח ירושלים, בשועפאט ובצפאפא, ויש בבאר שבע, ויש בגולן, ואנחנו מקימים בעוטף, ויש בתי ספר משלבים של חילונים דתיים, והגיוון הזה הוא הברכה שלנו. הוא הברכה שלנו. וואו, המספרים גדלים, וזה מדהים ומרשים. אנחנו נראה עוד בתי ספר מכילים בארץ, אנחנו נגיע שיהיה בתי ספר מכילים בכל רחבי הארץ, זה הולך לשם?
מרגע שיצאנו לדרך, מבחינתנו המשימה, הייתה לא 10 בתי ספר, הייתה להגיע לכמה שיותר ילדים וילדות. זה יותר לאט לעשות את זה בחינוך הציבורי. מערכת החינוך הציבורית היא מאוד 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 מורכבת. התחלפו 6 שרים ו7 מנכ"לי משרד חינוך מרגע שהקמנו את המכילים, אז לא פשוט לעשות פה דברים, אבל אני והצוות שאיתי, שהקמנו את זה, אנחנו נעשה הכל כדי להגיע לכמה שיותר מקומות. זה לוקח זמן, זה לוקח זמן. גם אגב, בית ספר מכיל זה לא שהוא לא היה בית ספר מכיל ועכשיו הוא כן מכיל. הכלה זה תהליך שהוא לא נגמר, שהוא למידה אינסופית כל הזמן. ואגב, אין בו קונפטי ואין בו נצנצים ואין קוויק ווינס וזה תהליכים וזה ארוך טווח, כי ככה זה חינוך ובטח חינוך מכיל. אז כן, נמשיך לעבוד על זה. מקווה שנראה בעוד ערים. אני לוקח אותך רגע ליום העצמאות ה-72. אני כן יכולה להגיד לך, אבל מאור, וזה אולי חשוב לדעת, שיש ביקוש מטורף. 600 פניות מרשויות מקומיות, בכל הארץ. שאיפה שכבר פתחנו, זה כמו שזה התחיל עם ביקורים, ויש לכם את צמרות, והרבה מקומות עושים הכל בשביל לייצר רצף חינוכי מגן עד י"ב. ובתי ספר שאף אחד לא האמין בהם ולא רצה אותם ופחד מהם, זה כמו ביקורים, שהיום הביקוש כל כך גדול לבית ספר הזה, ומבינים שהסיפור פה זה לא עם ובלי צרכים מיוחדים, זה לכולם יש צרכים מיוחדים, זה החינוך, לעשות את החינוך המכיל שהוא החינוך הכי טוב שאנחנו יכולים לעשות. כן, בתור מורה אני יכול להגיד שאין אצלנו הבדל בין ילד דיפרנציאלי לבין ילד, נגיד במרכאות, רגיל, וכולם מקבלים את אותו יחס, ואנחנו רואים את כולם, ורואים את הקשיים, ורואים את ההצלחות, ודואגים לשבח אותם על הכל. מדהים. כל הכבוד. אז אני לוקח אותך רגע קצת אחורה, ליום העצמאות ה-72 למדינת ישראל. נבחרת לשים משואה בהר הרצל על כל העשייה שלך. קחי אותי קצת לרגע הזה, איך את בתור יזמית חברתית מרגישה? אז וואו, זה אתה מחזיר אותי לימים, זה לא רק המשואה, זה ימים שהיו ימים אחרים במדינת ישראל, שיום העצמאות היה שמח, שעונם הייתה קורונה, אבל היה אפשר לשבת בבית וכן, לחייך ולהתרגש ולשמוח. הטקס היה מאוד מאוד מרגש. אני ראיתי אותו על פיג'מה בבית שלי, בגלל שהוא צולם כמה ימים לפני, זה כמו השנה, רק בגלל הקורונה. כולנו נראה לי מתגעגעים אליה לעומת המצב היום. וזו ההזדמנות להגיד את מה שאני רוצה לעולם. הרגשתי שכאילו מישהו נתן לי מגפון, ואמר לי, תגידי, כולם שומעים אותך עכשיו, מה את רוצה להגיד? וממש הרגשתי שאני אומרת את מה שאני מאמינה בו, ופונה למי שאני רוצה לפנות אליו. אז התחלתי בניצולי השואה כמובן. מבחינתי זה הקומה הראשונה, האבות והאימהות שלנו. ואמרתי להם לכבוד ניצולי השואה שאיתנו, ואלה שכבר אינם. אין לנו זכות קיום בלעדיכם, ובלי הזיכרון שנתתם בליבנו, זיכרון שמאיר לנו את הדרך וקורא לנו להיות טובים יותר, שזה בעיניי המצפן של זיכרון השואה, איך נהיה טובים יותר היום. ואז פניתי לילדים, לכל הילדים והילדות בישראל. כולכם ראויים לאהבה, לכולכם הזכות לחלום, לכולכם יש מקום בעולם, כולכם ילדים מיוחדים.
ואז פניתי אל עדי בבית, אל עדי בת ה-16 שאולי רואה אותי. לכבוד הנערה שיושבת עכשיו בבית, ומרגישה את הלהבה הבוערת בליבה, ויודעת עמוק בפנים שאפשר וצריך לברוא מציאות אחרת. אל תתני לאף אדם לקצץ לך את הכנפיים, אני מבטיחה לך, את יכולה הכל. ואתה יודע איך זה נגמר, לכבוד אלה שלא מוותרים ועושים הכל כדי לשנות את העולם ולתפארת מדינת ישראל. ומבחינתי, קיוויתי שזה יגיע למי שזה צריך להגיע. זו הייתה המשאלה שלי ברגע הזה. אני יכול להגיד אני ראיתי את הנאום שלך, ואני יכול להגיד אני התחלתי ללמוד חינוך באוקטובר 2020, כמה חודשים אחרי יום העצמאות, ואני יכול להגיד לך שהנאום שלך פתח לי את העיניים, פתח לי את הרצון. תמיד הייתי קשור לעולם החינוך, אבל בזכות הסעת משואה שלך, וראיתי כמה חינוך יכול לעזור, ובקורונה נפתח לכל העולם, ובמיוחד בישראל, הרצון לעזור, להשפיע. אני חושב שבזכות הנאום שלך אני התחלתי ללמוד חינוך, והיום אני מיישם את זה. אז זה קודם כל תודה. וואו, לא ידעתי את זה. יואו, ריגשת אותי מאוד, מה אתה אומר? כן, אני... אז הנה, איזה מעגל מטורף אנחנו סוגרים, איזה מרגש, זכות גדולה, מאור, וואו, באמת זכות גדולה, תודה לך, איזה מזל יש לנו שבחרת לעשות את השינוי הזה, איך זכינו כולנו. תודה רבה, באמת על הפתיחת עיניים. שאלה אחרונה? כן, יש לנו שאלה אחרונה. זיכרון בסלון. כן, מכירה. ככה, מלבד כנפיים של קרמבו ובתי הספר המכילים, וההפצה של הגישה המכילה בארץ, את גם מייסדת, דיברנו על זה שגם ייסדת את זיכרון בסלון, שאני רוצה שתספרי לנו קצת על הפרויקט המדהים הזה. הזיכרון בסלון, זה באמת נולד מתוך צורך מאוד אישי שלי, והרגשתי שבערב יום השואה אין לי כל כך מה לעשות, כי אין לי אף אחד במשפחה שהיה בשואה, ואני לא מצליחה לראות את הזוועות שמראים תמיד, ופשוט לא מצאתי מה לעשות, ושאלתי את עצמי, אם אני במצב הזה, אז בטוח אני לא היחידה, ומה קורה ככל שהגיל יורד. אתה יודע, זה היה כבר לפני 12 שנה, היום אבל עם דור הטיק טוק, שגם נולד, וזה באמת... זהו, ואז חיפשתי דרך לעצמי, וניסיתי לחשוב על פתרון, והרגשתי שאני לא צריכה טקס, שאני צריכה סלון, שאולי אפשר לעשות זה אחרת, לא בצורה שיותר נגישה, ובניתי ערב ממש לעצמי ולחברים שלי. והזמנתי אליי הביתה את חנה גופרית, ניצולת שואה, שסיפרה את הסיפור שלה, ופשוט העבירה לנו אותו, וזה פתאום לא היה 6 מיליון, זה היה אישה אחת, חנה אחת, והיא פתאום אני. זה לא שהוא תנ"ך או היסטוריה, זה בימים ההם בזמן הזה. ואז עשינו כזה, ניגענו ושרנו, ובסלון היה מותר הכל, כי זה לא טקס. אז השתתפנו בעצם, היינו אקטיביים. ואז עשינו שיחה על מה אנחנו לוקחים לחיים שלנו, ומה צריך לזכור, וגם התווכחנו. ומשהו בלא פורמלי, בסלון, באינטימי, בלגעת ממקום אחר, קירב אותי מאוד, ופתאום זה הפך אצלי מאירוע היסטורי לזיכרון שהוא גם שלי. ומאז זיכרון הסלון מאוד מאוד גדל, וכל שנה יש ממש 2 מיליון מארחים ומתארחים, באגב 65 מדינות. ואנשים שפותחים את הבית ועושים ערב, עם שורד שואה, בלי שורד שואה, דור שני, שלישי, עדות מוקלטת, שיחה, כל אחד שם כבר הרבה תכנים ושיטות וערכות,
ומארחים קבועים וארגונים ומרחב ציבורי והרבה מאוד צורות ומופעים של הדבר הזה, שזה בעיניי הכוח של זיכרון בסלון, שכל אחד עושה את זה בדרך שלו ולוקח אחריות על הזיכרון ולא משאיר את יום השואה להיות לא רלוונטי. פרויקט מדהים, שהצליח לגעת בכל כך הרבה אנשים. תודה. עדי, אנחנו לקראת סיום, ואנחנו בכל זאת בפודקאסט של אתר ביקורים, וקהילת ביקורים שומעת אותנו. יש לך משהו להגיד לקהילת ביקורים? כן, בטח. יש לי מלא דברים להגיד לקהילת ביקורים. אני צריכים לפתוח בזה. אני רוצה להגיד לקהילת בית הספר המכיל ביקורים היקרה. תסמכו על הצוות. תנו כוח ואמון בצוות. אל תחלישו את הצוות. תחזקו אותם, תעצימו אותם. אל תהיו שותפים לגפרורים שנזרקים בקבוצות וואטסאפ. למילה יש כוח להשפיע וגם לרעה מאוד. את הדברים, את הביקורת, את השאלות, את התהיות, תבררו, תבדקו עם הרבה גבולות וכבוד לאנשים. כי כל מי שנמצא בבית ספר המכיל ביקורים עושה את זה כי הוא אוהב ילדים. הוא הגיע לזה כי זאת משימת חייו, כי זה השליחות שלו או שלה. אז גם אם יש פערים, אל תהיו בפוזיציה של ספק ולקוח. תהיו שותפים ושותפות. תדברו. שיח של אמון, שיח של כנות, שיח של פשטות, אבל שיח. תהיו שותפים בלהטוות את החינוך שאתם רוצים לילדים שלכם. זו הזדמנות גם עבורכם ללמוד את האכלה ולהביא אותה הביתה, אחר הצהריים, לימי הולדת. והסיפור הוא הילד והילדה שלכם, לא פחות מכל ילד וילדה אחר. אז שיהיה לנו המון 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 בהצלחה, ושנעשה דברים טובים יחד. עדי, אני רוצה להודות לך שהסכמת להשתתף בתוכנית הראשונה שלנו, שהוקם ממש לראשונה עכשיו. תודה שחשפת אותנו לעולם, לעולמך ולפועלך. היה לי ממש כיף. גם לי, תודה, בהצלחה. תודה רבה. חיבוק גדול, ביי ביי. ביי ביי.